Махи, Магуре. בסדר, מה איתך? שלום, שלום. שלום. מה אתה עושה כל היום? שום דבר, אני כל היום משחקת בקלפים. מה אתה עושה? אני גם כל היום לא עושה כלום. מה, אתה במשחק? יאללה, נו, בסדר. במה נשחק? בזה. בזה? לא בסדר. תחלק. בסדר, מחלק. תחלק כבר. רגע. הנה כך. בלט, מה אתה מציץ לי בקלפים? יאללה, אל תעשה פוזות. שיט, קוסמק, אני הפסדתי. יאללה. ממה נתחיל? בוא נמצא אצלך. תוציא אותו, נו. Нет. Как? О, ой, это еле то, там ще как, ой, не фалавата кака, ой, бля, то кака, то вхалась лимцо, тит кафе, это фу, это как это, тоже как это, ела то, блядь, каха, блядь, каха, зая, то, ела то, каха, ела то, Махи.